שלום לכולם, היום נמצא באאודי, העתיד כבר הגיע לארץ, האאודי אי-טרון החשמלית. המחירות שלהם נפתחו לפני יומיים וכבר הגיעו ל-100 מחירות. יש לנו כאן פתיחה של טעינה, יש פה AC, DC, ניכנס קצת לאוטו. נעשה פתיחת מכסה מנוע, לראות קצת. אוקיי, זה לא כמו בטסלה, אבל בסדר. מנוע חשמלי. נראה קצת בגאז'. בגאז' הוא די גדול. יש לנו פה תא קטן. יש פה כפתור קטן לסגירה. כמו שרואים שאין פה אקזוז. מגיע עם עמדת טעינה. קיבלנו פה שני הצעות מחיר. בואו נראה רגע. הצעת מחיר לדגם רגיל ולדגם המפואר. זאת התוספת לדגם המפואר. יש לנו כאן בחוץ גם כן עמדות טעינה. נראה לכם העמדות פה של חברת ג'ינרג'י. הנה יש לנו כאן עמדות. תודה על הצפייה.